תמיד כולם הלכו אחרי הרב של השכונה, אבל היום, היום תשאלו בכל המדינה, תגידו מי הצדיק שמקביץ את כל העיר? אני בלי נחמן מאומה היחיד שאני מכיר. שמע, אף פעם לא ראיתי עוד חידוש כזה. למרחק תשים אליו כל כך הרבה, והיו זמנים שהציון היה לבד. תראה עכשיו יש מניינים לכל שבת. אני מרגיש שטבת התיקון שהצדיק עשה, שולט ברחובות כל יום יש כתבה, כאילו בכוונה איך הוא גונב לכולם את ההצגה, כאילו לא בכוונה בכל הארץ מתשובה התעוררה. תמיד כולם הלכו אחרי הרב של השכונה, אבל היום, היום תשאלו בכל המדינה, תגידו מי הצדיק שמפיץ את כל העיר? אני נחמן מאום היחיד שאני מכיר. נחמן השנה אני אבוא לפה כמו לדבש, הוא כזה מתוק, ואם נתן לזה לקרות רבנו ימשוך אותנו מהפאות. בלי. תמיד כולם הלכו אחרי הרב של השכונה, אבל היום, היום תשאלו בכל המדינה, תגידו מי הצדיק שמקביץ את כל העיר? נחמן מאום היחיד שאני מכיר. אוקיי, אוקיי. כל ראש השנה אני אבוא לתקום כמו אכבר שוק הזה מתוק, ואם ניתן לזה לקרות רבנו ימשוך אותנו מהפאות. Let's go!